tako da bojiš i pol strana, ok, da spod ušte mimo. Ne, just seeing a squirrel now, it's lovely. Anyway, so enjoy your day and we'll be in touch. הוא לא רוצה להיפגש, זהו, זה עבוד? לא, אני עושה... איזה סוג זה? לנה, איזה סוג זה? בסני. איזה מדהים, אה? איך זה הפארק? איך זה? זה הפארק של ה... זה הפארק של המלכה? כן, עכשיו זה גרין פארק קוראים לזה. מול מקובלים אמרו לי, למה את אומרת את זה? את הרבה יותר דתייה ממה שאת מצהירה. אני מאמינה, מאמינה בניצוץ שיש בכל אחד ואחד מכם, שלצערנו, לצערנו, וסליחה אם יושבים פה אנשי חינוך, אותו ניצוץ כבה כשהילד עולה לכיתה א'. נכון. כי החשיבה שמלמדים אותנו במערכת החינוך היא חשיבה לינארית. אז אם כולנו יודעים את זה, למה לא קורה כלום? יפה. כן, קורה, מתחיל לקרות. דברים יפים התחילו לקרות בעשור האחרון. עכשיו, חשיבה של ילד, וזה מה שאני מבקש מכם היום, לחזור ברוורס אחורה לחשיבה של ילד, פשוט, סקרן, שמח, אוהב, בלי כל מיני דברים שמילאו בראש, אתם תראו איך תוכלו להתבונן באותיות העבריות בצורה אחרת. כי ככה ילד מתבונן, וזה בסדר. רק ברגע שיש חשיבה לינארית, חשיבת השמש נמחקת, ואז אומרים הוא עם בעיות קשה וריכוז שישתרת על יד, כדי שיתאים לעדר. סליחה, סליחה, סליחה. שוב מול אנשי הפסיכיאטריה והרופאים והפסיכולוגים, אני מתנצלת, אבל פשוט אני לוחמת מספר אחד נגד התרופה הזאת. נורא. כי אני חושבת שהתמימות והסקרנות והכיפיות והנשמה, אותו נקודה קטנה פשוט נכבדת לנו. והתפקיד שלי, כששואלים אותי, מה את עושה מיכל, תגדירי. אני אומרת, בסך הכל גפרור שבא להדליק אחד אחד, אחד אחד, את השמש בחנוכיה שלכם. תודה. חג סוכות. אני ניסיתי לבדוק עוד משהו היום. אמרתי, נלך לתאריך הלועזי, כי אני מדברת מספרים. לא כולם מבינים אותך באותיות, אז בואי תדברי קצת יותר פשוט, מספרים. פתחתי את התאריך ורציתי לראות מה התאריך היום. 20. 10. סליחה שהאפס לא נסגר, חסר לי קצת שתיים. 2011. נומרולוגיה על רגל אחת. תרשו לי... אני... איוון, הפנמנו את המסר של הלב, נכון? כן. יכולה לשחרר. אוקיי. 20/10/2011. תראו איזה מספר מדהים. אל תנסו לפרש ולהיזרק לכל מיני פרשנויות באינטרנט וכל אנשי הנומרולוגיה פה. תנסו להיכנס רגע לנשמה. תסתכלו על 2 כמו עגול, על 1, הייתי צריכה לעשות קצת יותר חוד, אבל יצא לי יותר רך. 2 ופעמיים, 1-1. כמה סימטרי. עכשיו אני, איך אומרים? בנומרולוגיה מצמצמים. 2, 1, 4. וביחד,
נחבר, ארבע, ועוד אחת, ועוד שתיים, גימטריה פשוטה. הגענו לספרה המדהימה הזאת. שבת. שבעה ימים, ישבת בסוכה, שמיני עצרת. שבע. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. איזה אור, שימו לב איזה אור. איזה אור קיבלנו, ענק. איזה אור אנחנו יכולים להוריד בשפה שאנחנו מבינים. כמה קנים יש לו מנורה. מה ביקשתי להדליק לכם היום? את השמש. כבוד, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. יצרו אותו זוג מוזיקאים שוויצרי שפעילו בעולם ואספו אינפורמציה מכל מיני מקומות, בעיקר קיבלו השראה מכלים שנקראים סטיל דראמס, כל מיני כלי מתכת למיניהם, שהמציאו באים הקריביים, אוקיי? לפני הרבה שנים היו אמריקאים, השאירו כל מיני פחי מתכת, המקומיים בנו כל מיני כלים, ואז יצרו את הסטיל דראמס. לאחר שנים, הסתובבו הזוג הזה, עשו אינפורמציה עבורם, ויצרו את היצור החמוד הזה, שלפי החזות שלו הוא נראה קצת כמו צלחת מעופף. כן, אז סוג של חללית. כן, ייתכן שיתקבל שם איזו משהו שאינפורמציה שאנחנו לא יודעים. anyway, זה מאוד מדויק, כל הסיפור פה, בגלל זה גם קשה מאוד לייצר אותו, וזה עבודת יד. אוקיי, זה צולם פנטטוני. חסר מי וחסר סי, כי זה פנטטוני, זה חמישה צלילים. דו, רי, פא, סול, לה, דו, רי, פא, וזה פא. זהו, אני הכרתי אותו בהודו, כשטיילתי שם בהודו, אז פתאום שמעתי את הצלילים והתמגנטתי ו... האמת שהוא ממגנט בקלות. לגמרי. ולקח לי איזה שנתיים להשיג אחד כזה, כל מוזיקאי בארץ שראיתי, אתם יודעים איפה, בום, בא, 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 ממש החלטתי שנמצא אחד כזה, וככה הוא הגיע אליי. ומכיוון שאני מטפלת, אז מיד ראיתי בו את הפוטנציאל הטיפולי. שהוא? זהו, אני מטפלת גוף נפש, שמשלבת דיבור מודרך, בצורה, במגע, בהקשבה, כן, כל ה... אז
הסלט הזה, והכנסתי אותו לטיפול בצורה כזאת ש... או שאני עושה דמיון מודרך בקבוצות או יחידים, ואז אני מנגנת, כן, במקביל לדמיון מודרך, ולפעמים אני מניחה את הכלי על הבטן או על הגב, ואז הצלין, התדר של הריפוי, מפלס את דרכו פנימה. והוא קשוב אל כל המתנגד באור.